בשבוע הבא בזגורי אימפריה. אבא ספר לי הכל. על התאונה שהייתה לי שהייתי תינוק. מה הוא סיפר לך? מה שעשית. אין בין רוברט לבני כלום. את יודעת שהלב שלי חם בשבילך עוד מימי המעברה. היי! את פעם היית העוגן של המשפחה הזאת. את ראית הבית שלך בזמן האחרון? ממה אתה כל כך מפחד? ממה? זגורי אימפריה, עונה חדשה, שלישי עד חמישי בהוט 3 ובהוט פלוס. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.